למחר, מכבי פתח תקווה, דברים שלך. משחק מאוד חשוב, כמו כל המשחקים בתקופה האחרונה. אנחנו צריכים לחזור למסלול הניצחונות, כי בסופו של דבר המומנטום צריך להגיע לטובתנו, ואנחנו כן צריכים לייצר את זה. פחות רלוונטי שאנחנו משחקים טוב בדקות מסוימות. בסופו של דבר כדורגל נמדד בשערים ובנקודות. מצפה לנו משחק קשה, מכבי פתח תקווה קבוצה שהיא מעלינו בטבלה, עם 10 נקודות. קבוצה צעירה, דינמית, מאומנת בצורה טובה מאוד לטעמי. ואנחנו צריכים לעשות את העבודה שלנו, אנחנו צריכים להגיע ולהביא נקודות. מה בעצם מצב הסגל כרגע, אתה יודע, אחרי משחקים, כל מיני פציעות? אנחנו נעלה עם 11 שחקנים, יהיו שחקנים על הספסל, יש היעדרויות, אבל כל זה נתון לתירוצים, אנחנו לא מתרצים. אני חושב שקונט יכול להיות שהוא יהיה בסגל אחרי שחזר, פרדו יחזור מהרחקה. לגבי השאר, אנחנו נאחל להם בריאות ואנחנו נתמודד עם מה שיש. ביתר קבוצה מספיק חזקה כדי להתמודד עם כל סגל, ואנחנו נעשה את זה.